שלום חברים, אני מצטער על הרעשים מסביב. אני בחדר שלי ואני רואה טלוויזיה תוך כדי. יש לי פה בעצם ארבעה משחקים ואפליקציית צ'יטים אחת. אני הבטחתי לחבר שלי שאני לא אראה אותו לאף אחד, אבל אני אשאל אותו מחר אם זה בסדר, ואני אעלה את זה לערוץ. זה פרק 5 שלי נראה לי של הערוץ, ואני אתחיל עם הקראש רויאל. בעצם מי שלא יודע, קראש רויאל הוא סוג של גרסה חדשה של הקלאש אוף קלאנס. כמו שאתם רואים, פאק, אני רוצה לקנות את זה. אני וי-פיי, יש דבר כזה, במקום זה. זה הדק שלי, וכרגע אני אכניס אותו במקום המוסקטר. אני התחלתי לפני כמה ימים, אני אראה לאחר כמו שכולם רואים. בטלפון שלי אני בעצם ארנה 2, והעליתי את הסרטון בגלל שאני לא יכול להוריד את האפליקציה אצלי בטלפון. וזהו, זה הדק השלישי והאחרון שלי. זה השני שלי, אני אשנה אותו בונט כמו מוסקטר. נכניס את במקום הגובלינס, זה במקום סין, ואני חייב את הדבר הזה. ונשים את הדבר את המוסקטר, כמו שאתם רואים. והדברים שאני יכול להשיג, אלה שלא מופיעים בסגול, עד לפה. אז כאילו, בואו נתחיל לפתוח את הפריצ'ט. זה בעצם צ'ט רגיל, טבע בגלל כאילו. אוקיי, זה בגלל עכשיו. בואו נסיים משהו טוב, ופיירבול, כתוב בפיירבול טוב מאוד. בואו נתחיל במשהו טוב, נסיים משהו טוב, לא. טוב חברים, אני רק אשפר פה כמה שחקנים. ובואו נעבור למשחק הבא. אני אחזור עליכם מרגע שאכנס למשחק הבא. חברים, חזרתי. זה המשחק הבא שאני רוצה. טאפ דש. בואו ניכנס. בעצם ככה המשחק מתחיל. כאילו לא ככה מתחיל, אני התחלתי איתו כבר זמן, אבל זה לא שלב אחד כמו שאתם חושבים. עליתי, כרגע לבל 7, ננסה לעלות שלב, ואם נצליח, וואלה הרווחנו. אתם חושבים שזה קל, אבל בעצם זה לא, זה מאוד קשה. אם אתם שומעים אצלכם, למה יש לו חילזון? זה בגלל יש אפשרות כזאת לשים חילזון במקום שחקן רגיל.
מי שמכיר את המשחק הזה כבר יודע. טוב, אז ופה אני רואה כמה חיות יש לי, ואני יכול לראות מתי אני מקבל חיות. זה בעצם הנושא של המשחק. בואו נעבור למשחק הבא. המשחק הבא הוא טרפי ריד. זה משחק בעצם שהפעלתי עליו את הצ'יטים. כן, הפעלתי עליו את הצ'יטים, כי ממש הייתי צריך את האופנועים, והנה, זה האופנוע. זה לא האופנוע הכי חזק שיש במשחק. אז בואו נראות איך הצ'יטים בעצם פועלים. אז ככה. מה זה? אז אוקיי, ככה. אני רוצה 1,800,000 דולר. אני לוחץ. יש לי פה ידעו פורפורים, משהו כזה, אני לא יודע כל כך אנגלית. הוא אומר לי לא. אם זה לא, אני לא מוחק את הצ'יטים, זה בסדר גמור. אני פשוט אעשה את המשחקים בהדרגה אני אנסה. אני כרגע לחץ לא. יס. אוקיי. והנה עלה לי הכסף. אני אראה לכם שיש לי פה את כל האופנועים. מההתחלה ועד הסוף. אופנועים המבקרים שלי, ואני רוצה לראות לכם את האופנוע הכי חזק בכל המשחק. זה בעצם הוא. כן, אני החלפתי לו צבע. ואל תדאגו, התוכנה לא מבזבזת לכם אפילו שקל. אין לנו כל כך הרבה זמן חברים. אני לא רוצה שסרטון דרך יותר מ-12 דקות חדשה. למשחק האחרון והסופי. אני מבטיח שהרי גם איך קוראים שלי, לאפליקציה של הסרטונים. אני מבטיח. אני אראה הכל. אם אתם רוצים שאני אראה משחק שזה יהיה בכסף, מה בכסף? זה בדיוק בכסף. שיהיה בחינם, בבקשה, אני אעלה סרטון, כל מה שאתם רוצים. אבל בעצם גם על המשחק הזה הפעלתי צ'יטים. כן, הפעלתי עליו צ'יטים. בעצם, אם אני רוצה, אני לוחץ פשוט פה. זה בעצם אני לוחץ פה, יס, ומקבל את כל הכסף. אני קניתי את הסוס פוני, אני יכול גם לקנות אותו ואותו, את כולם פה אני יכול לקנות. אני פשוט לא רוצה. סוס פוני, אז התחברתי אליי. אוקיי, נעשה הופעה אחת ונסיים את הסרטון. ואולי במשך היום, עכשיו בערך אז אולי בערך עוד חצי שעה או מחר אני אעלה סרטון. בעצם כל יומיים אני אעלה סרטון. אם אתם שואלים אתכם, עכשיו מוצאי שבת, אם אתם שואלים את עצמכם, חברים, שנייה חוזר אליכם, יש לי פה בעיה בטלפון, שנייה. סידרתי את הבעיה, אני אומר את השלב הזה נסיים, ואני אבדוק אם יש עוד משחקים ממש מגניבים. אני פספסתי את הזמן, וגם יכול לעלות לי במשחק הזה. למשחק קוראים מייק דולפין. למה קוראים לו מייק דולפין? זה בעצם משחק מבוסס על דולפינים. זה שיש עוד חיות נוספות ולא אומר שום דבר. אוקיי, לא קיבלתי 100 אנשים, אבל זה בסדר. זה נראה משחק כיף, אני מבטיח שאני אבדוק אותו.
אוקיי חברים, אני עוצר את הסרטון ואני אחזור אליכם מחר או במשך הזמן. יאללה ביי.